הליכוד, עשור של הישגים היסטוריים. העברנו את שגרירות ארצות הברית לירושלים. Today we officially open the United States Embassy in Jerusalem. Congratulations. השגנו הכרה אמריקאית היסטורית ברמת הגולן. נתניהו פעל לשכנע את טראמפ לצאת מהסכם הגרעין ולהטיל סנקציות על איראן. הקמנו את הגדר נגד טרור מסתננים בגבול הדרום. חיסלנו את מנהרות חיזבאללה. ראש הממשלה נתניהו, ימין, חזק, מצליח.